קידשו את שמך, ברכו את שמך, הביאו לכבודך, אכילה, שתייה, אם זה כל מיני דברים, כל מה שבן אדם הקדיש לכבוד שבת הוא מעידה לפני ריבונו של עולם, וכך כל שבוע ושבוע זוכה להרבה ברכות, מחילות, נמחלים לו עוונות. וכל שנה ושנה פותחים את התיק שלו ורואים שהוא שמר את השבת כהלכתה, ואז הקדוש ברוך הוא באמת שמח בחלקו. אדם, כל אחד אם היה יודע מה זה שבת, לשמור את השבת, אם כל אחד היה יודע מה השכרה של שבת, אז באמת כל השבוע היה עושה את כל המלאכה שלו לכבודה. לצערנו הרב הרבה לא מבינים את זה. השבת היא עדות לעם ישראל. נתן רק לעם ישראל, היא מעידה, אנחנו מעידים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם הזה לכבודו, 6 ימים עשה מלאכה ויום השביעי נח. אנחנו נחים, אנחנו מעידים שהוא עשה 6 ימים, ביום השביעי בירך אותה למען שמו. למען שמו. בן אדם ששומר, הוא משבח את בורא העולם, הוא משבח, הוא מפאר את מעשיו. אתם נהגים לעשות קידוש? קידוש, קודם כל יין לא קיים שם, אין יין, יינות, הלב. אתם עושים הלחם? על הלחם ועל התלה גם כן היו מביאים לכבוד שבת. זה נקרא שחר בעברית. שחר, כן, תלה זה שחר. היו מביאים שחר ושותים ואוכלים. ברכות של שבת, שירים של שבת. לפחות בכפר שהייתי היו את הדברים האלה. כמעט אין הבדל פה בארץ, מה שאנחנו היינו נוהגים. מבחינת התפילות, מבחינת ההכנות, כמעט אותו דבר. כמעט אותו דבר. פה יש, מה שחסר זה להוציא ספר תורה, בית כנסת כזה מפואר, ומקום כזה שכולם יכולים לשבת. שם כולם, בן אדם נכנס עד שיוצא מבית הכנסת, זה במידה, כל התפילה שלו זה היה במידה. לא יושבים. לפעמים מי שיושב בפינה קצת, יוצא בחוץ, נח קצת וחוזר לתפילה. כך היה. היו תפילות מיוחדות בשבת? התפילה של השבת זה מיוחד. תפילה קצרה, לא כמו תפילות של ימי חול, תפילה קצרה, כן, לא הרבה. בבקשות, כל מיני דברים האלה, אולי אחרי חצות לילה מי שיכול לקום, יש תפילות מיוחדות שיכול להתפלל. זה אנשים גדולים, לא כל אחד עושה זה. אנשים בשפה של העברית בימינו, זה אנשי קבלה. אנשי קבלה יכולים לקום בלילה ולהתפלל, אם זה ביחידות, אם זה בקבוצה. ואיזה תפילה הכי אהבת? אני, מהבית שאני שמעתי, הייתי שומע את כל התפילות האלה מהאזור שלי. התפילות של הערבית ותפילות של שחרית. במיוחד שהשחרית היה עושה משהו. ואני הייתי מקשיב, חבל שלא
לא היה לי ראש כמו שהיום, באמת, לא ממש יחסתי חשיבות לזה שבאמת יום אחד פתאום הכל ייעלם, פתאום לא תשמע ולא תראה. לא, אף אחד לא חלם על דבר כזה. אתה שומע צליל יפה, פתאום בלילה בן אדם קם לך ומסלסל בקול שלו, שאתה רואה את הדמעות שהורקים ומרים ידיים שלו כלפי מעלה. וממש מהלל, משבח ואומר דברים נכנסים ללב, ממש ללב, ואתה לא יודע איזה הרגשה בין פתאום היית יושב, פתאום אתה שומע, פתאום אתה מקשיב ומקשיב ומקשיב, בן אדם בכל צלול ככה הוא מתפלל. זה חוויה אחרת. לא רק בשבת, אלא גם בימי חול. בימי חול לקראת הבוקר. ובסביבות השעה 3, ככה 3:30 מתחיל עד השעה 6. בשעה 6 יש זרחת השמש. אתה רואה גם בשבת, כולם מפסיקים. אז מתארגנים לקראת הסעודה, מצוות הסעודה של כיבוד שבת. אוכלים, שותים, אחרי זה נחים, ואחרי זה אחרי צהריים קמים, והולכים, מתפללים מנחה, אחרי מנחה, עוד פעם סעודה. אחרי הסעודה הזאת יושבים עם תנ"ך ושומעים דברי תורה. לגבי ההלכות, היו הלכות מיוחדות בשבת באתיופיה, כאילו להבדיל מהארץ, וגם הייתם הולכים על פי הספר תזז סנדווט? תזז סנדווט. ההלכות, למשל, בואו ניכנס, אני אתן בתור דוגמה, אם אני ילד בן 3, בן 4, לא מבין מה זה שבת, כן? ואני עושה בשבת איזושהי פעולה, יכול להיות להרים אבן, לזרוק, להרים חלון, לזרוק, או לעשות איזשהו, יש כל מיני משחקים, לפוס מזה, לסמן ככה, לסמן בשביל לשחק, להכין לנו בשבת את המשחקים. בן אדם הוא גר, מסתכל בצד, לא אומר באותה רגע, בשבת לא אומר לו, היום שבת לא עוזב אותו. לפעמים אומרים לו, היום שבת, איזה יום היום? אם הילד חכם, מיד מפסיק. אם הילד לא כזה אדיש, אז הוא אחרי זה יתעלם, ימשיך בזה במעשה ויחזור ויעשה. במקרה זה, מה עושים? איך מחנכים ילד? לא אומרים לו, לא ממשיכים איתו. פעם אחת, אם הוא מבין, הערת לו, לא קלט, תעזוב אותו שיעשה מה שהוא רוצה. אבל במוצאי שבת, אתה אומר, אתה תופס את אותה ילד, לשם שמיים, אני הולך לחנך את הילד הזה, לשם שמיים, אתה מביא לו צביתה, אתה נותן לו לעמוד בפינה, להחזיק לפעמים אבנים כאלה, אז אחר כך שמקבל את כל העונש, את כל מה שזה, קבל את העונש, שואלים אותו שאלה, למה עשו לך ככה? הוא צריך לענות, עשיתי ככה וככה ביום בשבת, שהיה אסור לעשות, אני עשיתי. אז פעם הבאה אתה לא עושה, לא עושה. אתה מבטיח? כן, אני מבטיח. אותו ילד לא יכבד את השבת כמו שצריך. אז או לא, אחרי זה אתה רואה שהוא מתנהג יפה, אתה נותן לו מתנה, אתה נותן לו כל מיני צ'ופרים, אתה משבח אותו, תראה איזה ילד שלי שומר את השבת.
וככה אתה מודד אותו, אתה נותן לו מורל, הוא גודל עם זה. כולל כיבוד אב ואם, זה בתוך החינוך הזה. וילד, קודם כל ילד מסתכל על המעשים של ההורים שלו. ההורים שלו, איך שהם מתנהגים הוא מתנהג. כל ילד, בכל בית ובית. ההורים שלו בערב שבת עושים מלאכה, גם ימשיך לעשות אותה מלאכה. איפה שהפסיקו, הוא יפסיק שם. אם עשו קבלת שבת מוקדם, ראה שהם מקבלים את הקבלת שבת מוקדם, הוא גם יקבל את השבת מוקדם. יקבל. אבל תלוי בבית. הבית הזה, בבית צריך להיות, בכל בית יהודי, תורה. צריך להיות הלכה. צריך להיות הכל ברור. לילד שיהיה לו ברור. עוד בגיל קטן. אחרי שהוא גדול, תגיד לו ככה וככה וככה וככה, לא יבין. אבל הילד שעדיין הוא קטן, אתה מסביר לו, אפילו שיגדל, זה לא מוצא חן בעיניו, איזו תקופה מסוימת, אבל עם הימים הוא יחזור לשורש שלו. הוא יחזור לשורש שלו. יתחיל לשמור שבת, יתחיל להבין שהוא טעה, ויתחיל לעשות חשבון נפש. זה מקור הברכה, זה השבת. השבת היא מקור הברכה, כמו שכתוב, החיים שלנו, עץ חיים היא למחזיקים בה, אותו חיים מאושר. שבת היא החיים שלנו. החגים, ראש השנה, יום כיפור, חג הסוכות, חג השבועות. לכל אלה, כן, אנשים שיש להם קצת עושר ושפע, עושים הכנה, מזמינים את כל האנשים בכפר, עושים סעודה לכבוד החג, אם זה לכבוד... ויש אנשים שהיו קונים לכבוד התורה, כל מיני קשוטים, והיו נותנים לקייסים מתנות, מביאים מתנות מפוארות, אם זה בגד, אם זה... אם זה צאן, אם זה לא משנה, אם זה פר, כל בן אדם מה שיכול היה מביא את זה. לקייס היה נותן. שמרתם את כל ההלכות שבספר? זה סנד. רגע, ומה ההבדלים בין ההלכות היום לבין ההלכות? נגיד מוקצה וזה היה שם? מוקצה דברים להרים את הדבר מסוים. אם לא צורך מאכל, אסור להרים בשבת. להעביר אותו אפילו שמים מקום. אם כן, יש פיקוח נפש שהוא מפריע אולי, במקרה מסוים צריך לעשות שאלה חכם ולעשות את הפעולה הזאת בשבת. אבל אם יש בקרבה איזשהו חכם, אם אין, אז אפילו שזה אולי פיקוח נפש, הוא מחליט שזה פיקוח נפש שמסכן חיי אדם, יכול לעשות את הפעולה, אבל מעבר לזה לא. למשל, מה זה פיקוח נפש? מאיזשהו סיבה בא מגיע אש לכיוון הבית, שם יש לה אנשים קשישים יושנים או משהו כזה, אז עד שאתה תוציא אותם, האש עם הרוח מתלקחת, כל מיני דברים. עדיף ללחם כמה שנים, למרות שזה שבת, זה חג, עדיף ללחם עם האש ולכבות אותה, שלא אז אחרי זה צריך ללכת לכס
להגיד לו שהיה מקרה ככה וככה,